משה היקר, אני לא מפסיקה לקבל טלפונים על ההופעה שלכם, כמה שעשיתם שמח, בכלל כל האירוע, אבל גם עליכם. רוצה להגיד לך שזה היה שווה כל שקל, זה לא היה זול בשבילנו בכלל, במיוחד שהאירוע ביר דוד הוא גם כבר יקר, אבל אני רוצה שתעביר את זה לחברה שלך, שאנחנו עדיין עוד בעיים האירוע, והחלק שלכם פשוט דיגם את, את היום, ואני כל הזמן מקבלת טלפונים על איך פעלתם ברגישות גם מול האנשים, והצחקתם וקלטתם, עשיתם את זה בטוב טעם, וגם הרגישות מול דביר, והכל, ממש, אני הייתי בנחת כשאתם הגעתם, וצלחנו את זה מדהים, אז תודה רבה רבה.